הסל, שם אותם ככה בצורה מוגשת עם הראש כלפי מטה, בסדר? כדי לראות את זה. כי שוב, כי הנושא של עולם המקורות, שמבטא את עולם החיים, שנוצר תקופת אותו זמן, כמובן שנכנס לתוך הנושא של ליטורגיה, נכנס לתוך הנושא של אומנות, נכנס לכל הדברים האלה שאנחנו רואים אותם. מרכז, במרכז רצפת הפסיפס, אנחנו מוצאים את גלגל המזלות, שגלגל המזלות הזה שונה מכל גלגלי המזלות האחרים שאנחנו מכירים. הוא שונה בשני דברים עיקריים. הראשון שבהם, העובדה שמופיע החודשים בעברית אל מול המזלות. בדרך כלל בגלגלי מזלות יש רק את השם של המזל. דגים, מוזניים, סרטן, זה פה יש גם את השם של המזל וגם את השם של החודש העברי. מוזניים, קשרי, קרב, מרחשוון, קשת, כסלב, וכך זה הולך לאורך כל גלגל המזלות כאן, שזה דבר אחד מעניין. ושוב, ננסה לגעת בו אחר כך למה, מה הסיבה שמביאה, שונה ויוצא דופן. הדבר השני שהוא מאוד יוצא דופן, זה מה נמצא במרכז.